שלום. מה הסברה שנשים עצלניות הן ולכן לא סומכים עליהן בדורייתא? הרי רואים שאין זה כך. זה נאמר לגבי בדיקת חמץ. לגבי בדיקת חמץ זה נאמר שהן עצלניות, אז אי אפשר לסמוך עליהן. כבר אמרו המפרשים שם, אולי זה ירושלמי, עצלניות הכוונה פועלות לאט. אבל למה הן פועלות לאט? כי הן רוצות שיהיה נקי. זאת אומרת, הן עושות עבודה יסודית. זה הכוונה עצלניות. הפוך ממה שאנחנו חושבים, שהן סתם לא עובדות. אני כבר לא זוכר מי אמר את הפירוש הזה, אם זה ירושלמי או אחד הראשונים, לא זוכר. טוב, אז זה בסדר. המאירי אומר. המאירי מאיר עיניהם של ישראל, ושאר הראשונים לא. טוב, הלכה כמאירי. מה? נדמה לי שבירושלים יש דעה שאומרת אית כאן נשים, כלומר כל הדיון בעצם רק על קטנים ועבדים, ונשים רגילות לגמרי, נדמה לי שייקח לו בשביל. זה הירושלמי, שכחתי מה אומר הירושלמי. טוב, אז לפי הירושלמי אין גרסה כזאת. לפי המאירי זה בגלל שהן מאוד יסודיות, ולפי הראשונים זה בגלל שהן עובדות קשה מאוד, אז הן זכותות לגמרי. אז זה לוקח המון זמן, אז העסק לא נגמר, אז אי אפשר לסמוך עליהן, צריך להזיז דברים. איך יודעים אם קדמה או טכנולוגיה מסוימת היא טובה או לא? על פי מה בודקים את זה? קודם כל, אף אחד לא שואל אותך אם הקדמה הזאת היא טובה או לא, ואתה לא יכול לעצור את הקדמה. הקדמה נתמכת על ידי התעשייה ועל ידי הכסף, אתה לא יכול לעצור. רמב״ם, לולי המשוגעים לא נבנה העולם. המשוגעים רוצים להרוויח הרבה כסף והם מקדמים את הטכנולוגיה. לכן השאלה אם הטכנולוגיה מביאה ברכה לעולם או לא מביאה ברכה לעולם היא שאלה מיותרת. אלא באופן עקרוני, עיין מאמר של הרב קוק, תום ומדע, במאמרי הראייה. כל טכנולוגיה אפשר להשתמש בה לטוב או לרע. ככל דבר בעולם, כלהט החרב המתהפכת. שהקדוש ברוך הוא לא בורא דברים שהם במהותם רעים.
אלא הוא בורא דברים טובים, אבל זה תלוי בהכנת המקבלים. כלת החרב המתהפכת, גפרורים, זה טוב, תלוי מה אתה עושה עם זה. נשק, זה טוב, תלוי מה אתה עושה עם הנשק. אם זה צבא הגנה לישראל, זה טוב מאוד הנשק. יש מחלוקת, מי שקונה אקדח, האם לברך שחיינו או לא. אז הרב אווירונסקי אמר לא, כי אף על פי שאקדח הוא טוב, אבל לאור, אבל זה נובע, השימוש נובע מזה שיש רוע בעולם. ואני ידע, אמרתי שכן, גם על משקפיים, גם על פרוטזה, אבל בשביל מחלוקת, זה, אבל סופו של דבר, זה מביא טובה. כך, בכל טכנולוגיה שבעולם. אפשר להשתמש לטוב, אפשר להשתמש לרע. ולכן, השאלה היא לא אם הטכנולוגיה היא טובה, אלא צריך לצרף לה עילוי מוסרי של המין האנושי. והצרה היא שזה לא ככה. הטכנולוגיה רצה יותר מהר מהמוסריות האנושית. קוראים לזה בארצות הברית, החוקרים, ההוגים, ציוויליזציה טכנו-ברברית. כלומר, האדם, הטכנולוגיה מתקדמת, אבל האדם עדיין נשאר ברברי. אם הוא ברברי, עדיף שלא תהיה לו טכנולוגיה. אז הוא לא יכול להזיק, הוא לא יכול לעשות פצצה גרעינית. הוא יכול לעשות כור גרעיני, שזה מביא ברכה, הוא לא יעשה פצצה גרעינית. לכן תיאורטית, היה צריך לעצור את הפיתוח הטכנולוגי, אלא להתאים אותו להתעלות המוסרית של האדם. יש אחד שימציא את הארכבוזה. הכוונה קשת על תלת רגל נמתחת על ידי קביץ, שיש לזה שתי מעלות, החוזק והדיוק. האפיפיור אסר, הוא לא נגד מלחמות, אבל החבר'ה לא להגזים. היה מהנדס צרפתי שהמציא דרך להפעיל כמה רובים, שמונה רובים, אימנואלה, אבי הנשק האוטומטי. המלך לואי 16 הוציא אותו להורג. הוא בעד מלחמות, אבל חבר'ה, לא להגזים. טוב, זה מעלה חיוך על שפתינו. אז ככה הוא בכל המצאה טכנולוגית. כידוע, יש מיתוס. מיתוס הכוונה אמונה מטופשת במקור, שיש חייזרים. אבל עד היום הזה אף אחד לא פגש אף חייזר. אבל כבר 75 שנה טוענים שיש חייזרים. מחצית העם האמריקאי מאמין שיש חייזרים. 2 מיליון אמריקאים טוענים שהם פגשו חייזרים. אם יש חייזרים, תביאו משהו, תביאו בגד שלו, כפית, חוצץ שיניים, משהו, כלום, שום שריד. לא אומר תביאו חללית, אבל זה עיפרון, אין כלום. אם יבוא חייזר לישיבה, אני אקבל אותו בנימוס, אבל רק בתנאי אחד, שלא יגיד שיהודה ושומרון זה שלו, כי זה כבר מוציא אותי מן העצבים. אבל אין,
לא, יש, הם שמורים בבסיסים אמריקאים, סודיים, אין סודי, הכל דולף. אז למה העקשנות הזאת על השטות הזאת שיש חייזרים? תשובה, אומרים ידידינו הפסיכולוגים, מה החייזר בא לעשות פה? מה יש פה ואין שם? הרי יש לו חללית שנוסעת ממהירות של 1,000 קילומטר שנייה, ויש לו כזה מוט ירוק שיכול להרוג כל אחד וגם לרפא כל המחלות. מה חסר לו פה? החייזר באמת יש לו טכנולוגיה מפותחת, רק בעיה אחת אין לו. הוא מאוד נהנתן, הוא מאוד חכם, אבל אין לו רגש. בכל הסיפורים, בכל הסרטים, אין לו רגש. ואנחנו פה על פני כדור הארץ, פרימיטיביים וזה, אבל יש לנו רגש. ולכן הוא רוצה לחדש את הגזע שלו על ידי תאי זרע של המין האנושי, כדי שיהיה להם רגש. כל ה2 מיליון אמריקאים שטוענים שפגשו חייזר, כן, ומה הוא המסר החייזר? הוא גנב לנו מהאיש או מהאישה תאי זרע. זה הסיפורים. והפסיכולוג, במקום לומר לה, לא, אולי ירד מן השטויות, כי הוא הולך לפסיכולוג אחרי טראומה כזאת, הוא אומר לו, ודאי היה קשה לך, ספר לי. אז הוא מרוויח כסף. כן. יש מאות, עשרות אלפים שיש להם גם ביטוח נגד חייזרים. יש להם ביטוח נגד חייזרים. אז איזה ביטוח נגד חייזרים. כן. לכן החייזרים באים לפה. אבל למה המיתוס הזה? למה הוא כל כך עקשני? אומרים הפסיכולוגים, כי היצור הזה, המאוד חכם והמאוד נהנתן, זה אנחנו. זה מה שקורה למין האנושי. הוא נעשה יותר חכם, כל הזמן במהירות עצומה, אפילו המציאו אפליקציה, GPT זה נקרא? ChatGPT. זה מאוד מאוד חכם. והאדם נעשה מאוד מאוד נהנתן. הוא ממציא הנאות מהבוקר עד הערב. החנות של אוכל מלאה הנאות. האמא באה עם הילד, הוא אומר, תקני לי זה, תקני לי זה. הנאות ובגדים, שזה בשביל ליהנות, בגדים מטופשים לחלוטין. פעם היו בגדים, הם כל כך צרים, אי אפשר לשים שום דבר בכיס. אז הבן אדם הולך עם כל הציוד שלו ביד. זה טירוף. וסרטים, וזה לא נגמר. וסרטים, סרטים כחולים. אבל זה בזול. סרטים כחולים זה תועבות. יש סרטים סגולים, אונס. אבל אונס על אמת. אבל הוא נהנה לראות את זה. ויש סרטים שחורים, רצח, רצח על אמת, אבל הוא נהנה מזה. זה כבר חולני לחלוטין. אנחנו לא נגד הנאות, אבל לא צריך להגזים בהנאות. האדם הוא הופך להיות יותר יותר טכנולוגי, יותר יותר נהנתן, ופחות פחות עם רגש. ולכן 50% מתגרשים בארץ וכן הלאה, אין לו רגש. אז זה האדם, אומרים הפסיכולוגים, הוא עושה פעולה פסיכולוגית של העתקה, השלכה. במקום לומר על עצמו שהוא נהנתן וטכנולוגי, ובמקום להשתמש בטכנולוגיה לעזור לאנשים, הוא משתמש בטכנולוגיה לעזור לעצמו לעוד הנאות, עוד הנאות. עם הטכנולוגיה, מה היה אפשר לפתור?
את כל בעיית הרעב בעולם. 800 מיליון אנשים רעבים, מתים כל יום מרעב 34,000. 900 מיליון אין להם מים, וזה מחמיר בגלל ההתחממות הגלובלית. אבל מה הבעיה? לעשות חור באדמה. יש מכשיר כזה, עושה חור, לא הולך עוד. ואז זה משיבה, יוסף רזון משיבה ידנית. לא משתמשים בטכנולוגיה בשביל זה. אז אדם, הוא משליך את אי הנוחות שלו, את החרדות שלו, על אותם יצורים דמיוניים. אבל באמת, זה הוא שהוא כזה. הוא החייזר, שנעשה יותר ויותר זר ואכזר. זה הוא. ולכן הוא משליך את זה. אז באמת שאין חייזרים, זה לא קיים. למה דיברנו על כל זה? על הטכנולוגיה, אפשר להשתמש בטכנולוגיה. כתוב בתורה, כבשו את הארץ. מה זה לכבוש את הארץ? כובש את האדמה? רמב"ן, לפתח מדעים ודברים, נצטווינו לטובה, אבל לא לרעה. המכשיר הזה, המכונה טלפון סלולרי, זה טכנולוגיה משוכללת. אבל השאלה, מה אני עושה עם זה? אני מטלפן אשתי, עונה לסמסים, אבל אפשר להשתמש בזה לזבל. נוער בארץ, כתבתי מאמר, 5 שעות ביום סמארטפון. אחד אמר לי, אתה מוכן לא לכתוב על מה שאתה לא מבין? זה לא 5, זה 6. אז התחמקתי, אמרתי, מהרגע שכתבתי עד שנתפס זה 6. אחר כך אחד אמר לי, למה הוא אומר 6? זה 9. אמר לי, מלמד בתלמוד תורה, איזה 9? 12. זה טירוף שאי אפשר לתאר. הנזק שזה גורם. אבל ביסודו, זה דבר טוב. תמיד אני מספר שפעם בשיעור אמרתי, מישהו שאל אותי טלפון, אני לא יודע מה זה טלפון חכם, יש טלפון טיפש. פתאום הטלפון אומר לי, אתה קראת לי טיפש? אם עשית דבר חכם בחיים, זה שיש לך טלפון כזה. אמרתי, לא, סליחה, זה בסדר. כל הפוגע בחברו צריך לבקש סליחה. והוא סלח לי. הקיצור, אין דבר, אין טכנולוגיה טובה או לא. האם בפועל עושים עם זה טוב או לא? אמר פתגם סיני לאיש מדע, אל תמכור סודות מדעיים לאנשי הצבא. הם השתמשו בזה לרעה. וככה זה כל הטכנולוגיה העולמית. הנה יש לי פה מכשיר טכנולוגי, את השאלה, מה אתה כותב עם זה? אפשר לכתוב לשון הרע ושטויות, אפשר לכתוב דברים טובים. יש לי פה טכנולוגיה, משקפיים. המצאה הטכנולוגית הכי מעולה מהתחלת ההיסטוריה. כי אדם אחד מתוך 3 יש לו משקפיים. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. פה יש הרבה יותר כי זה אינטלקטואלים שנוגעים. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. מלבד הרמאים שיש להם עדשות מגע, אבל אפילו משקפיים. 1, 2, 3. 1. זה כבר יותר מדי. טוב, זה למדנים, יש להם משקפיים.
אבל השאלה מה אתה מסתכל במשקפיים? החפץ חיים בסוף ימיו אמרו לו, הוא היו לו בעיות בשמיעה. הרב, המציאו מכשיר שמיעה. הוא אמר, כל החיים אני נלחם לא לשמוע לשון הרע. ועכשיו אני לא שומע, אז אתם תקנו לי מכשיר? איזה רישות זה דבר הזה. לא, לא, לא שומע, לא, לא קורה כלום. זה הכל. צריך לדעת, צריך להגדיל את המוסריות של האדם, את הקדושה של האדם. אז הוא יודע להשתמש בזה לטובה ולברכה. מה הסברה? כן. אם יש בנו, יש לנו פסוק, כל ישראל ערבים זה בזה. אם יש לי חבר שהוא חילוני, לא כי הוא אדם רע, רק כי אף אחד לא אמר לו את הדרך הנכונה. איך אפשר לקרב אותו ליהדות תוך כדי שמירת היהדות שלי? כי אם אני לא אראה לו את הדרך הנכונה, סביר להניח שהוא ילך כל חייו בחושך רוחני. אתה אומר, אם אתה רוצה לקרב אדם חילוני, אתה עלול מתוך כך להיפגע. זאת השאלה. כן, זו השאלה. אולי הוא ישפיע עליי, ולא אני אשפיע עליו. אז זה תלוי. אני מורה, והוא תלמיד. לא מורה שמתנסה להיות מורה ותשלם לי מזכורת. אלא השאלה, באיזה כיוון זה זורם? לא שאני מנהל איתו שיחות, הוא אומר, אני חושב שזה טוב לנעוף, אני אומר לו שלא. אז כבר כתבו הראשונים, אתה עלול באמת להסתבך, כי צריך דיון אובייקטיבי. זה טוב? אני שואל, הוא שואל, למה זה לא טוב לנעוף? אז, זאת אומרת, יש שתי אפשרויות. ולכן, אז שאלה, אם הוא מוכן לשמוע, לא לדבר, לשמוע. במילואים, יש הרבה זמן פנוי, מדברים. אני אומר לבן אדם, הוא אומר לדעת זה וידע, אתה מוכן להכיר את עולמי? אני לא בא לשכנע אותך, להכיר את עולמי. אז הוא מחזיר את החרב לנדן, והוא מקשיב, זה עולמי. הוא אומר, אבל אני שואל, אתה רוצה להכיר? אני לא בא לשכנע אותך, אני לא בא להתווכח, אני בא למסור לך עולמי. מעניין אותך? כן. זהו. אז אני מדבר, והוא מקשיב. ואני לא מעיין עליו. מי המציא את השיטה הזאת? ספר הכוזרי. אני רוצה להתגייר. הנה זה, זה, זה. אבל, אל תתגייר. אני מכריח אותך להתגייר? אני מסביר לך, אבל אריסטו לא אמר ככה. מסכן אריסטו, לא הייתה לו נבואה. אפשר להמשיך? בבקשה. זה לא שאסור לשאול שאלות, מותר לשאול שאלות. אבל אני לא חייב לשכנע אותו. זאת אומרת, אני מעמיד מראש את השיחה על בסיס לא שוויוני. אני, אין לי ספקות. אם גם הוא לא אין ספקות, חבל לדבר. אבל אם הוא מוכן לשמוע, אתה מוכן לשמוע, תקשיב. ואז אני לא אנזק. מותר לי לשאול שאלות, כולנו שואלים שאלות. אבל לא שהוא ייתן לי שיעור, אבל אתה צודק. אנחנו יודעים היטב שמארגנים פגישות, דתיים, לא דתיים, וההשפעה זורמת בשני הכיוונים. אז מה הועילו חכמים בתקנתם? אז יש הבדל במי מדובר. כמבואר בספר הסנגוריה במשנתו של הרב קוק, שכתב הרב אפרתי, שהוא התלמיד ישיבת חברון, חרדי, והוא שאל את רבו אם מותר לו ללכת ולשמוע מהרב קוק, הרב ציודה קוק, אמר לו כן.
הרב קוק הסביר, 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 הסביר. הוא כתב ספר, הרב החרדי הזה, הסניגוריה משתתו של הרב קוק. וכל מה שיש שם זה נכון. ושם הוא עושה סדר. הוא ראה תלמיד מאוד מסודר. יש קשר נפשי, ויש קשר מעשי. יש אנשים פשוטים, ויש גדולי ישראל. אנשים פשוטים, קשר נפשי כן, קשר מעשי לא. קשר נפשי, אהבת ישראל, אני אוהב את כל היהודים. דתיים, חילונים, כולם אני אוהב, כולם בנים לשם, כולם כולם. אבל קשר מעשי, בוא נטייל יחד, נבלה יחד, זה לא. אני אפגע. אני לא מבלה איתו. תלמידי חכמים, הוא לא ייפגע. גם קשר נפשי, גם קשר מעשי, מדבר איתו, משוחח, מבלה, הולך וכו' וכו'. אבל אנחנו אנשים פשוטים, אז לא קשר נפשי. במילואים, אמרתי מילואים, בוא, לאן בוא? בוא, הולכים לשתות בבר, אני לא בא. מסכן אתה, עם הדת שלך. אמרתי לה, אני נראה לך מסכן? לא, באמת לא מסכן. מה אתה תעשה? אמרתי, אני קורא בספר הזה. תראה, מסתכל ככה, ככה. מה זה רמב״ם? זה מעניין אותך? כן, זה מעניין אותי. בסדר, אני לא חייב לבלות איתו. אני לא חייב לנהל איתו שיחות נפש. כי בוודאי, אני יכול להיפגע. רמב״ם, הלכות עבודה זרה, פרק ב', הלכה ב' וג'. לכן, הרחק, הרחק מחבר, מאדם רע, לא, הוא לא אדם רע, מחבר רע. החברות עלולה להיות רעה. אבל בשביל שהוא לא אדם רע, הוא אדם טוב. אני אוהב אותו, נפשית. אבל החברות יכולה להיות לא רעה. הרב, אם ההשפעה היא מאוד מוגנת וחד כיווני, אז למה צריך פסוק שיגיד לנו כל ישראל ערבים זה לזה? כאילו אם זה במצב שרק אני כאילו שומע על עצמי וקצת ניתן לו קצת, אז זה לא באמת כאילו להיות ערב, זה להיות... כל ערי ישראל ערבים זה לזה. קודם כל, לא, אחר כך, אני ערב, אבל לפי היכולת. אם אין לי לא יכולת, אני לא עושה. בוא, תציל אותו, יש לו התקפה, בוא, בבטן, בוא, תיקח סכין, תחתוך. אני לא רופא מנתח. טוב, אבל אתה סנדר, לפחות תעשה משהו. לא, אני לא עושה שום דבר. אז אני לא יכול להציל את כל עם ישראל. אבל זה נטייה אצלנו, תמיד. תיכוני שואל, איך אני מציל כל עם ישראל? איך אני משכנע את כל עם ישראל? או את ההזדמנות כל המין האנושי. תראה, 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 תראה. תשכנע את עצמך כבר לא רע. וזה מה שנקרא עריבות. עריבות הכוונה, אם אני אדם טוב, זה מקרין על כל עם ישראל בסוד חיבור הנשמות. כי מבואר בריחות בספר נפש הרעים שער א'. זה העריבות. אני לא יכול כל אחד לשכנע ולדבר ולזה, אלא אם אני טוב, זה פועל על כולם. ואם אני רע, זה גם פועל על כולם. רבי משה קורדובר, ספר תומר דבורה, ערבים מלשון מעורבים. קצת ממני בך, קצת בך ממני. אוי, איזה נודניק זה. מי, אני או אתה? שניהם. כן, אז כשאני עושה דבר טוב, החלק שלך שבי סופג, וגם החלק שבי שלך, אז זה מוסבר בספר תומר דבורה, העריבות. אבל זה לא שאני מסוגל לתקן כל אחד, להחזיר בתשובה כל אחד, לשכנע כל אחד. זה צריך להיות ענב. מה שאני יכול, מה שאני יכול, לא יכול, אחרים יעשו. וגמרנו. טוב, עד כאן היום, עזרת השם. תודה רבה, כבוד הרב.
בסוף מכתב. אמרנו נבוא לשיעור הזה.